יש קרמיקה ששבורה בצדדים, והזמינו אותי. והתחלתי לעבוד עם החומר שלי, שיש רק אצלי. עם החומר הזה לעבוד ממש ממש טוב, הוא כמו אבן. אפילו יכול לעשות את השיש על המדרגות. תסתכלו מה זה חומר נותן כשהוא תלבש בתוך 24 שעות. הוא יהיה באותו חומר למה עשו את הקרמיקה. אחר כך בדירה הזאת היה הרבה פצועים, הרבה שריטות. מה זה? אני לא מבין. אנשים קיבלו את הדירה הזאת, וואו, תסתכלו, שברו כמעט הכל קרמיקה. בואו ננסה, הנה עשיתי כבר פה, הנה תסתכלו. צבע בתוך החומר, גם בחוץ גם בפנים.